זכינו בדור שלנו להיות עדים לגילוי שכינה עצום בנס של שיבת עם ישראל לארצו. לנגד עינינו מתגשמות נבואות התנ"ך וחכמי התלמוד. ולשם כך נתכנסנו כאן היום לשירה ולתפילה בערב מאחד ומיוחד זה. 2000 שנה לא היינו קרובים ליום הזה. רק יחד, עם הקול המיוחד של כל אחד ואחד, נצליח מנגינה מיוחדת שאי אפשר להפסיק אותה. הניסים הגדולים שזכינו לראות במלחמת ששת הימים בה שוחררה ירושלים עיר קודשנו מחייבים אותנו לומר שירת הודיה שמבטאת אמונה בצור ישראל וגואלו. השנה בשמחת תורה פרצה מלחמת חרבות ברזל שפצעה והכאיבה לכולנו. אנו מרגישים כמה חסרה לנו גאולת ישראל השלמה ובית מקדש לבניינו אנו מצפים. ירושלים תיבנה
רק כאשר יחשפו אליה תכלית הכוסף. וואו, וואו, וואו. חבר'ה, זה טירוף, זה פשוט טירוף, זה ממש...